ואבא שלי תפס לה את הראש והוא דפק לה אותו בקיר כמה פעמים, ואמא שלי נתנה לה בעיטות. היא צעקה, זה כואב לי, אני לא יכולה, והיא צרחה, זה היה נשמע כאילו היא עומדת למות, היא ממש צרחה, בכל אופן אני אחותם הגדולה. ואני דואגת להם, תמיד רציתי שיהיה להם טוב, אבל זה לא היה בידיים שלי. ח' דואגת. כאמור, שלושת האחים הבוגרים כבר עזבו מזמן את הבית, אבל ליבם עם האחים הקטנים שנותרו מאחור חשופים להתעללות של אבא ואמא. בחשאי, בסודי סודות, הם נפגשים בגן ציבורי עם האח מם בן 16 שחי עדיין בבית. הוא מגיע, מסתכל לצדדים כל הזמן בחשש, ומתחנן בפני האחים שיעזרו לו. עדי הרן, תחקירנית שומר מסך, מצטרפת לפגישה החשאית. אתה מפחד מאבא? מפחד. עוד שייתן לי מכות, לא מפחד סתם. כמה שנים אתה מקבל מכות מאבא? מאז נתנו מכות כל הזמן. כל פעם זה בסגנון אחר. מה זה הסגנונות? תספר לנו שנדע. פעם אחת הסגנון של אבא נתן מכות בוקסים בפרצוף, ואז המשקפיים שלי נשברו. אז הבורג נקף את האור, פתח לי את האור ויצא דם. לפני חודש שבר האב את המשקפיים של מם באגרוף ישיר לפרצוף. האח הצעיר יותר חטף אגרופים בעיטות ומכות. מם והילדים האחרים סופגים ושותקים. האחים הגדולים מבקשים ממם שילך למשטרה להתלונן. מם מסרב. בעבר כבר נחקרו ההורים במשטרה על התעללות, והורו לילדים לשקר לחוקרים. אז לפני שחקרו אותנו, שאמרנו לא להגיד כלום, לא להגיד שלא פעם. ושאלו אותך באמת מה קורה בבית אז? כן. ושיקרת כאילו? כן, אמרתי מה שהוא אמר לי להגיד. למה אמרת, פחדת ממנו? וזה אמרת ככה? כן. מם ריאלי, חוקרי המשטרה יבואו וילכו, אבל הוא יישאר בבית. האפשרות האחרת לברוח כמו אחיו הגדולים קשה לו. אם יברח, איפה הוא יחיה? מי יטפל בו? מי יאכיל אותו? מי יגדל אותו? הוא רק ילד. האחים הגדולים שברחו מהבית סיפרו לו כמה קשה היה להם לגדול במוסדות בלי אבא ואמא. מה אני יכול לעשות? אם אני אלך החוצה זה גם לא כל כך יהיה נעים, כמו שהוא סיפר לי. למה? לא נעים להיות בחוץ. אתה להיות לבד בחוץ כאילו. אני לא יודע מה להחליט, זו החלטה קשה. וזאת אכן החלטה קשה, כי בכל מדינת ישראל יש רק מקלט חירום אחד לילדים חרדים, וגם אליו יש כבר רשימת המתנה ארוכה. בשעה שהאחים מגיעים למשרדי שומר מסך לבקש את עזרתנו, מקבל צדיק, האח הגדול, טלפון נואש ממם. תשמע, אני לא יכול ככה כל הזמן עם האיומים האלה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה רוצה לבוא איתי לתחנת משטרה להתלונן? לאיפה? לתחנת משטרה להתלונן? לא. למה לא? לא, מה זה לא? מה, אני אמשיך להיות בבית? מה זה? אני לא יודע מה יהיה, ואני מברך ממש, וואלה, אני מחכה שנחיה כולנו ביחד, כל האחים בחוץ וכל האחים בפנים, שנחיה ביחד ונהיה משפחה מאושרת. נכון, נו. אז בשביל זה אני דווקא כן חושב. עכשיו מה זה יעזור שאני הולך למשטרה? יחקרו אותם, יוציאו אותם מהבית, לא יוציאו אותם, מה יש? נכון? אני מאמין שאתה בדיוק כמוני לא רוצה להגיע למצב שאחד הילדים ימות. נכון? נכון. וזה יכול לקרות? תשמע, להרוג אני לא יודע אם זה יקרה, אבל הוא פוצע, מה? אז צריך להגיע למשטרה. עכשיו אתה רוצה שאני אלך לתחנת משטרה? לא נעים לי ללכת. לא נעים את מזמן, אמרתי לך, לא? מם חושש ללכת למשטרה, לא נעים לו, אבל באותו לילה הוא בורח מהבית והולך לישון אצל אחיו. ביום שלמחרת משכנעים אותו האחים ללכת ולהתלונן במשטרה. נרגש, מפוחד ולחוץ, מגיע מם עם אחיו למשטרת רמת גן כדי לספר סוף סוף את מה שמעיק עליו. מה עושים לו אבא ואמא בבית? שימו לב איך מגיבה המשטרה.
לא משנה, אבל זה הבחור. אני צריך שתתנו מלא. חקירה או משהו טוב. הוא בן 16. הנה, קומה למעלה מאוד. כמה זה נמוד ברח מהבית. מי ברח? הוא, הבחור החמוד הזה. ברח מהבית, הוא הולכים להתגונן. על מה להתגונן? על אלימות במשפחה. אז זה לא עשינו, אלימות במשפחה. איפה זה למטה? למטה בכניסה? גם אם הוא נוער. לא נוער. אז איפה זה הנוער? הנוער אנחנו, אבל אלימות במשפחה זה לא אנחנו, ואתה רוצה את אלימות במשפחה, לכן זה לא... טוב, ביחד. אז אני אומרת לך למטה. טוב, אנחנו אחים. הוא עכשיו ברח מהבית. נגיד ההורים שלי, מה זה? זה לא פיזור. לא. אני דיברתי עברית. אלימות במשפחה. בין אבא לבן, תגיש את התלונה במרכז שירות לאזרח. פה זה בני זוג. תעלה למעלה, תפנה שמאלה, תרד למטה. אני מדברת עברית, אתה לא מבין? אתה לא שומע? צריך לראות בעיניים כדי להאמין איך מתייחסים בתחנת משטרה לילד מוכה. שום אמפתיה, שום חמלה, שום הבנה. לך הביתה ילד, מאיתנו לא תיוושע. רק אחרי 30 דקות מסכים סוף סוף אחד החוקרים לרשום את התלונה. במשטרה לא ממהרים לעזור. הם גם לא מזעיקים נציג של משרד הרווחה כדי שיהיה נוכח במקום ויחקור את מהם, בשעה שהוא רוצה לתת עדות.